אבל בוא נצרף פה לשיחה את עורך הדין גיא בוסי שמחכה על הקו כמה דקות. בוקר טוב, גיא. בוקר טוב, לא, האמת שאני נהנה. אני רוצה אבל שתי הערות, קצת לא נעים לי להביא את זה בפני הפרשן הפוליטי מספר אחת בארץ, אבל אני אגיד שני דברים. לגבי הילד שקד, הטעם, הסיבה והמחולל שפשוט לא התקנו אותה והיא הייתה איזה סרח עודף, זה ככל שאני יודע, נפתלי בנט עשה סקר וראה שהילד שקד גורמת לו נזק אם היא רצה איתו. כל מפלגה שמצטרפת את הילד שקד גורם לה נזק, זה נעשה גם על ידי מפלגות אחרות, אז איזה סיבה יש להתקן אם היא גורמת נזק? ודבר שני, זה כבר אמרתי את זה, התנהל מרוץ למי יקבל את ג'ו ביידן, סליחה, את נשיא ארצות הברית במטוס. זה הקרב היחיד שהתנהל כאן, לא שום דבר אחר. וצריך להודות שאולי בטיפה מסוימת של צדק, שיש משהו יותר הגיוני שראש מפלגה של 20 מנדטים או 17 מנדטים יקבל את נשיא ארצות הברית. מבחינה דמוקרטית, כן, אבל גם הוא קיבל את זה בזכות העובדה שמי שממנה אותו לראשות הממשלה זה מי שהתחייב בכל דרך אפשרית, אין דרך, הדבר הכי שהוא יכול לעשות זה להטיס את עצמו במטוס עם שלטים מול הים ועם התחייבות לא להכתיר את לפיד. כן, אתה חוזר על זה, אבל גם את זה הוא עוד היה עושה אם הוא היה חושב שזה יביא לו קולות. אתה חוזר על זה, אבל שוב, הממשלה הוקמה, היא חוקית, יש בישראל אפשרות לממשלת חילופים, וזה המצב. לגבי המצב של ההבטחות, עם זה אי אפשר להתקיים. אין ספק שרמת אי קיום ההבטחות במערכת הבחירות האחרונה הגיע לגבהים שאין אותם באף מדינה בעולם. באף מדינה בעולם. אבל תשמע, מה, למי יש ציפיות מפוליטיקאים? לא, לא, זה, יש גבול גם לחוסר ציפיות. גיא, אני רוצה לחזור אבל אחורה. אני לא יודע בדיוק מה היה חלקך, אבל אני מבין שאתה היית פקטור מרכזי בגיבוש ההסכמים הקואליציוניים של הממשלה הנוכחית, במהלך המסע ומתן, בין המפלגות, ליצור את יצירת הכלאיים המוזרה הזו, את ההלחמה, את האלכימיה הזו. איך הדינמיקה הייתה נראית? איך היא הייתה נראית בזמן אמת? מה הפרשנות שלך על הדינמיקות שם? מי בעלי הבית? מה האינטרסים? איך היחסים בין הפוליטיקאים השונים הללו, לפיד, בנט, אחרים? איך זה נראה מבפנים? תראה, זה היה לפני שנה. אני אגיד ככה, אין ספק שאם אני מחזיר את כל אותם אנשים שהיו בכפר המכביה שנה אחורה, הממשלה הזאת לא הייתה נופלת, ולו מהטעם שהייתה שם תחושה של משהו חדש, של רצון לשינוי כמו שהגדירו את זה, ולכן הם הסכימו לכל דבר, לכל דבר שהועלה, הייתה כאן הסכמה. אתה זוכר את השיטה של מתעסקים רק ב-80 לא ב-20, אז הם באמת העבירו. אני זוכר דווקא שהילד שקד היא זאת שדחפה בכל הכוח לקיומה של הממשלה הזאת, היא הייתה המוציאה והמביאה של הדבר הזה. וכן, תשמע, יש אפשרות לממשלת חילופים, שינו את זה בחוק בממשלה הקודמת הקודמת כמו שאתה זוכר. וכן, כעורכי הדין, גיל ברינגר אם אתה מכיר, עודד גזית, היועץ המשפטי של יש עתיד ואני, הכנו את כל ההסכמים הקואליציוניים שהובילו להקמת הממשלה הזאת. אני רוצה לשאול מנקודת המבט שלך כמי שהיה מעורב במסע ומתן הזה. הרי בנט עדיין מוכר את הסיפור, היום הוא אומר לך, תחילה, הייתי צריך להעדיף את זה, זו ממשלה טובה וכן הלאה, אבל הוא עדיין, ותומכיו אתה עדיין שומע מהם את הטענה, שהממשלה הוקמה מחוסר ברירה, הם העדיפו ממשלת ימין, ורק כי לא הצליחו להקים ממשלת ימין, הם נאלצו להקים את הממשלה הזו. התחושה שלי, הם היו מתואמים מלפני הבחירות, הוא היה מתואם עם שר מלפני הבחירות, עם לפיד, הדיל היה סגור, אתה תפרת את זה כעורך דין, אבל הדיל היה סגור כבר לפני. אין לי יכולת לענות על זה, אני רק יכול להגיד לך שבכפר המכביה נפתלי בנט והרבה הרבה יותר הילד שקד היו המוציאים והמביאים, אלה שהובילו, זה נראה כאילו הכל היה, אתה יודע, נשאר לעורכי הדין רק לנסח, אבל אין ספק שהייתה כאן הסכמה, ושמע, צריך להודות, גם נראה שיש שיתוף פעולה טוב בעצם קיום הממשלה בין בנט, שקד ויש עתיד. אז במובן הזה זה דווקא ברור, אבל אין ספק שהם רצו בקיומה של הממשלה הזאת, ולא הייתה תחושה של, אני זוכר דווקא את מר ברדוגו שחשב שזה לא יקרה, אבל לא, בחדר עצמו, בזמן שהוא סבר שזה לא יקרה, ואפילו פרסם טור, הם עשו הכל כדי שהדבר הזה יקרום אור וגידים, גם אם היו דברים שצריכים לוותר, הראשונים שוויתרו, האמת לך, צריך להגיד, הראשונה שוויתרה הייתה הילד שקד על כל דבר, רק בשביל הדיון ימני, הייתה מסכימה לוותר כדי להקים את ממשלת ברדוגו, השינוי. ברדוגו, אתה שומע את הדברים? זה היה סגור כבר לפני, אין דרך אחרת לראות את זה, נכון? זה לא מה שאמרתי, אבל בסדר. לא, אני זה אחד ועוד אחד שלי. אני יודע שזה... אמרת שהם באו למסע ומתן... מבלבל בעובדות, חברי גיא בוסי, הטור נכתב כשיאיר לפיד, כשנפתלי בנט אמר שהוא לא יצטרף לממשלה בראשות לפיד, אבל אין ספק שכל הסימנים היום בדיעבד
ומי כמוני יכול להקות על חטא, כל הסימנים היו בידיי, בפניי, כתובים, נשמעים על אותו סידור. אני יכול רק להסדרתי, אני לא עושים דברים משיחות אישיות ומסמסים אישיים, הוציא רק דבר אחד, נפתלי בנט תמיד אמר לי, 59 זה גיהנום, ואני כל הזמן הבנתי ממנו ש-59 זה הולך עם הצד השני, אבל אמרתי לא חסיף איניש עם 6-7 מנדטים, שאז היה מספר של המנדטים שלו, ללכת למהלך כזה. לא חשבתי שיש עוז ועזות מצח לעשות את זה. כן יכולתי להדגיש שהוא יכול ללכת להיות ציר בממשלה שכזו, כשיאיר לפיד ראש ממשלה, ואז אמרתי, אבל הוא הבטיח שלא יישב תחת יאיר לפיד, אבל אנחנו נכנסים פה לאיזה משהו שבדיעבד אחורה. כן אני יכול להגיד לך שהאברה קדברה שיש היום בין נפתלי בנט לבין יאיר לפיד, הוא כרוך בתקופה ההיא בהסכמות, ויכול להיות שאם ההסכמות האלה יחקרו על אמת, כולל בחקירות שאנחנו מכירים שנעשו עם פגסוסים ועם פשפשים ועם חקירות של מריחי עגבניות ומריחי קויבות, יכול להיות שאנחנו נגלה דברים מדהימים, ואני שם את זה בסימן שלה מאוד גדול. לכאורה העסק הזה תמוע, החיבור הזה בין שקד בנט ויאיר לפיד, ואני מכניס לציר הזה גם את אביגדור ליברמן, ומי שירצה, אם היה תחקירנים במדינת ישראל, היו עושים את זה. הסיפור המרכזי, נפתלי בנט גורש אתמול על ידי יאיר לפיד מלשכת ראש הממשלה, בין אם הוא הבטיח לו ברשימה, בין אם הוא סגר אותו. זה מדהים, וזה גם מראה שוב מי בעל הבית פה בדינמיקה ביניהם. מי בעל הבית, אני אגיד לך, אם ככה, אני אגיד לך שבעל הבית בכלל לא יאיר לפיד. שמעל יאיר לפיד, תראה את מי מינו להיות יושב ראש ועדת הבחירות, את השופט עמית. המערכת הבחירות הזאת תהיה על הזהות היהודית של מדינת ישראל. השופט עמית, להזכירכם, קינה את שבעת ימי הפסח שאנחנו בהם אוכלים מצות, דיאטת שבעת הימים, כן, לא פחות ולא יותר. אז אם אנחנו רוצים לראות, השופט מלצר היה בסיבוב ראשון, לכו לשאול את יאיר, את בנט ואת איילת שקד, שאספו את הקולות, מה הם חושבים על מה קרה אז באותם ימים, ומי שרוצה יכול להגיד. הם כבר לא יגידו. אז השופט עמית מנהל את מערכת הבחירות, אני מאוד מודאג, ואני אגיד עוד דבר אחד, גם הימין מתנהל עכשיו בסוג של הפקרות, במקום לקבל כרגע החלטה על החלטה קמפיינית וניהול קמפייני של האירוע. ההפקרות הזו שכל דובר עולה ומוכר מרכולת אחרת כי היא נוחה לו, בין לפריימריז, בין למערכות אחרות, עושה טעות גדולה, אבל יכול להיות שזה יעלה במחיר של בחירות עוד פעם. אנחנו לא יודעים איך שם. אין ספק שהאנשים צריכים להבין מה מוטל פה על הכף. אלה ששתקו כל השנה ועשו כנסים עם פילי מיניון, ועשו כנסים והלכו לרעיונות מלטפים בתקשורת של השמאל, והופיעו אצל אופירה וברקו, ומכרו את הליכוד ומכרו את הימין, הם כרגע הרצים הגדולים בפריימריז, כי להם הייתה מנוחה, הם נחו כל השנה, ועכשיו הם יכולים להביא את הסחורה שלהם. אני לא צופה, מה שנקרא, אם לא תהיה התעשתות בתוך הליכוד, איך אומרים, אני פסימי באשר ליכולת לממש הרבה מאוד דברים, כי אלה שמוחזקים ואלה שהוחזקו אולי יחזרו בדלת אחורית, כן, או קדמית פנימה למערכת. אבל יום ברדוגו, רוצה בכל זאת שאלה, אני רואה שאתה חייב, יעקב ברדוגו, גלי ישראל, עכשיו בסדר. כן, אני רוצה שאלה אחרונה, גיא, אני רוצה, וגם את ההתייחסות שלך אולי גם לזה, ברדוגו, אני מתחבר למה שאמרת, גיא, על זה שהילד שקד הייתה מוציאה ומביאה ודחפה והכל, בכל זאת, אז מה שאתה אומר לנו בעצם שכל סיפור כאבי הבטן, אתה אומר לנו מבפנים, לא מפרשנות שלנו מבחוץ. פיקציה מוחלטת. פייק אחד גדול, וכאבי הבטן עכשיו התווסף להם גם כאבי ראש. סליחה רגע. קודם כל אני רוצה לדייק, מר ברדוגו דייק לחלוטין, הכוונה שלי הייתה שמכפר המכביה, הילד שגד סובבה בכחש אנשים מסוימים, ככל הנראה גם את מר ברדוגו, אבל נוספים, סובבה אותם בכחש לחשוב שממשלת השינוי לא תקום, בשעה שהיא הייתה, איך נקרא לזה, מנוסחת את הסעיפים.
לגבי הכאבי בטן, זה שטות גמורה. לכן, אין דרך להגיד את זה אחרת. לכן אותה פגישה מפורסמת שבה הטחתי בפניה את האמת, ואת מאותו רגע גם סיימנו את מערכות היחסים, ואני גם כפרשן פוליטי ויתרתי על מערכת שלמה, למרות שמי שעוקב את כל המידעים, את כל המידעים על לשכת בנט, על לשכת שקד, אני יוצאתי בשנה האחרונה, אף אחד לא מהמיינסטרים, אני לוקח לעצמי מי הניסיון שלה להתמנות ליושב ראש הסוכנות ועבור ברצון של הדוברת שלה לעזוב וחלה בהתפטרות של שמרית מאיר ושל טל גנץ והסכסוכים בתוך הלשכה. את כל המידעים האלה הבאנו תוך כדי מה שנקרא גט קריטות למערכת הזו, שבעצם רימתה, ורק ככה יכולנו לחשוף את האמת שלהם, את האמת שלנו מול השקר שלהם, כי רק ככה יכולנו בעצם לבוא ולא להיות תלויים, כמו שכל המערכת, אני פז למערכת שתלויה בהם. אבל לא, זמננו ממש תם, משפט שניים גיא ואנחנו חייבים לסיים. לא, אני רק אסיים, אין לך מושג עד כמה אתה צודק ברדוגו, זה הטריף את הלשכה שלה, כל פעם שפרסמת דבר מה, היא פשוט צרחה שם על העובדים שלה, כדי להבין מאיפה הדלף, זה דלף, אבל כנראה שהלשכה שלה הייתה מסננת. לא, גם בלשכה שלה הקרבות וגם בלשכה של בנט הקרבות היו כאלה יצריים, איך אומרים, פרסמתי 60% מרוב הדברים, היו חלקים שגם מכל מיני צנעות, צנעה כזו וגם צנעה אחרת, לא פרסמתי, אבל איך אומרים, אני בדרך כלל לא שמח לעד, אבל אני די מרוצה שהילד שקד במרוקו קיבלה את הבשורה, כי אני לא נכנס לנבחי הנבחים של נפשו של נפתלי בנט. כן. חברים, אנחנו חייבים לסיים. יעקב ברדוגו, תודה רבה. עורך הדין גיא בוסי, תודה רבה, ואנחנו נעשה שיחת המשך.